הרגע של ההווה הוא לא משהו. אז מה זה אני? אני הלכתי להווה, במחשבה, כן? הלכתי להווה, וההווה שאני מצמצם, ההווה זה הרגע, נכון? אבל ברגע עצמו כבר אין מישהו מוגדר, אין משהו. נכון. אז איפה אני? כאילו, מה שאני הבנתי שם, אם בכלל מדברים על אני זה ההווה. אני העבר, אני העבר, ואני עתידי בכלל זה מדומיין. אבל אם מדברים על אני זה ההווה. אבל גם בהווה בכלל אין אני. טוב, ביחס לרגע אחד, אין אני באמת. אבל ההווה הוא מרגעים. כמה רגעים זה הווה? תראה, אם אתה לוקח רק רגע אחד בציר הזמן, אין אני ואין לא אני. נו, אבל הזמן הוא... כמה רגעים עושים רגע? אמת, לא נכון. מה אמרת עכשיו? כמה רגעים עושים רגע? לא נכון. הזמן מחולק לאינסוף רגעים. וואלה. כמה זה רגע? תיקח את הזמן, תחלק לאינסוף חלקים, בסדר? חלק אחד מאינסוף, שאי אפשר לחלק אותו יותר. אין לי כרגע. וואלה, בסדר. ברגע אחד, אם אתה תחשוב רק על רגע אחד, אין אני ואין לא אני. אין אפשרות לתחושת אני ואין אפשרות לתחושת לא אני, כי יש רק רגע אחד. מה נו? קודם כל, הבנת את זה? כן. אם אתה תחשוב רק על רגע אחד, אתה לא יכול לחשוב על כלום. כי אין שום משמעות לשום מחשבה. בסדר, אז ההווה נגיד לעשרה רגעים זה הווה? מה? בוא נתחום את ההווה ביחידות. בוא נגדיר במושגים חדשים, הווה פירושו עשרה רגעים. וואלה. ואיפה אנחנו נמצאים בתוכם? באמצע? באמצע נמצא. אז בסדר, אז מה אמרנו בעצם? שיש את ההווה, יש את העבר והעתיד שלו. זה מה שאמרנו. אבל מה זאת אומרת עשרה רגעים זה רגע עשרה רגעים זה הווה? הצמצום של ההווה, מה הוא? אז בעצם אתה אומר ש... הצמצום של ההווה, מה הוא? רגע. רגע אחד. הצמצום של ההווה... מה שהיה לפני רגע זה כבר עבר, מה שהיה בו רגע זה עתיד. נכון, בדיוק. אז מה זה הרגע הרגע? רגע אחד. ושם יש אני? לא. אז איפה אני? אה? אז איפה אני? אני לא קיים, לא פה, לא בעבר, לא בעתיד. אני קיים כרגע ביחס למה שאני חושב על העבר ועל העתיד. אני קיים ברגע הרופא ביחס למה שאני חושב שהיה בעבר או בעתיד. כאילו בכל רגע יש זיכרון של עבר ויש לך ציר זמן, יש בו רגעים. ובכל רגע יש לך זיכרון של עבר ותחושה של עתיד. וזה כל הזמן זז. אתה יודע מה אני אומר? יש לנו ציר זמן, רגעים, וכל רגע יש לו כמו, תחשוב ככה, שיש לו גם עבר, גם עתיד. וכל רגע יש לו את העבר והעתיד שלו. לכן יש אני, כי אני בנוי מעבר ועתיד. לא, אבל... עכשיו יש לנו דבר מדהים. כי שם מה שאני הבנתי, שהבנתי מה שאני חושב שאני הבנתי, הוא כתוב שם שהאני של העבר הוא בכלל דימוי. הוא לא אני אמיתי. אם אתה מעמיק להווה... אבל גם העתיד הוא דימוי. מה שאני בכלל זה ההווה, אז לפי זה יוצא ש... אין אני בכלל. אין אני, וגם אם אתה אומר אני, זה... ומה האמת? אני אגלה לך סוד. מה שאני חושב, שמי שכתב את הספר הזה, מה שהוא התכוון להגיד לך, שאם אתה תצליח להגיע למצב שאתה אומר לעצמך, אוקיי, מה שהיה עד היום, עד הרגע הזה, לא מעניין אותי, כי זה לא אני. מה שיהיה בעוד רגע, גם לא מעניין אותי, כי זה לא אני. אז מה נשאר? אני הוא רגע אחד. ואז דמרו לו, וגם אז אתה לא קיים. תראה, אם בן אדם, אתה הבנת את הכוונה, זה לא בהכרח לא נכון מה שהבנת, זה מה שאני בא להגיד, נכון, עד רבה. אם אתה תצליח להגיע למחשבה שכל מה שהיה איתך עד הרגע הזה, אתה אומר, זה לא אני בכלל, זה מישהו אחר. וכל מה שיהיה בעוד רגע, אתה אומר, אבל זה לא אני, זה מישהו אחר. ואם תצליח לא לחשוב על אף אחד אחר חוץ מעל עצמך, בעצם לא תצליח גם לחשוב על עצמך. תיעלם. הבנת? כן. עכשיו, זה שוב פעם תהליך שבו אם אתה מחפש את המהות, אתה לא מוצא אותה, כי היא כלום. מה בעצם יש בתהליך הזה? בוא נחפש את המהות של האני, בוא נחפש איפה הוא.
חיפשנו, חיפשנו, לא מצאנו. לא בעבר, לא, בעבר לא יכול להיות. כי אני נמצא, כאילו מה, אני בעבר, אני עכשיו, לא אתמול, אני היום קיים. לא, אני בעתיד. מה בעתיד? אני עכשיו קיים. אז אני בהווה, אבל אני בהווה, אין לו שום משמעות בלי עבר בעתיד. אז איפה אני? אם אני לא בעבר, לא בעתיד, איפה אני? תשובה בשום מקום. אז זאת אומרת, רגע, אז אם אני בשום מקום, אז איך יש לי עבר בעתיד? נכון, זו השאלה, עוד פעם חזרנו לשאלה, איך מי אין, איך מי יש? זה בדיוק אותו שאלה. בסוף חוזרים לאותו שאלה, איך מכלום נהיה משהו. וזה יפה שאתה מגיע לזה כל פעם מדרכים אחרות וחדשות בדיוק לאותו שאלה. אתה שם לב לזה? כי כל תהליך שבודקים אותו לעומק, בסוף נתקלים באותו שאלה, שמכלום נהיה משהו. שזה יפה. יפה. כל נושא שאתה לוקח אותו, אם אתה חוקר אותו, אתה בסוף מגיע לאותו שאלה, אתה מגיע למבוי סתום של הבנה, שזה אותו שאלה בדיוק. איך מכלום נהיה משהו, איך מכלום נהיה משהו, איך מכלום נהיה משהו. איך הכלום מהווה את המשהו. אתה עושה הבנה את זה? כן, זה השאלה. על זה? כן. כן, תדבר. מה יותר אני? יותר מתקרב להגיד למשהו שאני העתיד או העבר, כי אני חשבתי, תשובה, אני אעבר מה שאלתי, אני אוטומטית כשאתה שואל שאלה, מה יותר? אוטומטית זה אותו דבר, פעם זה, אבל בסוף זה אותו דבר. בלי להסתבך, אני אפילו לא בודק, אתה עדיין חושב שאולי בסוף תגלה שזה יותר מזה. תגיד טוב טוב טוב, לפחות באופן יחסי, אני זה יותר עבר, אני זה יותר עתיד. אם אתה תחשוב על זה בעיון ותחקור לעומק, אתה בסוף תגלה שלפעמים שאתה אומר אני, אתה מתכוון למה שקרה בעבר, לפעמים שאתה אומר אני, אתה חושב על מה שקרה בעתיד, ולפעמים אתה חושב על מה שקורה כרגע, ולפעמים אתה מושג למי אתה מתכוון, לפעמים זה באופן שווה, לפעמים זה ככה. אין בזה כללים קבועים. תבין רק את ההבדל. כשאתה שואל, רגע, אז זה יותר בעבר, יותר בעתיד, אתה עדיין חושב שאולי בסוף תגלה הנה, זה שם. לא, זה לא שם. זה בסוף לא פה, לא פה ולא פה. וזה לפעמים פה, לפעמים פה. לא, מי זה הכוונה שלי? אני אינסטינקטיבי. זה לא שווה, אצלך זה לא שווה תמיד. אצלך זה שווה, לא? לא, לא, לא. ביום יום זה לא שווה. בחיצוני זה לא שווה. לא. אבל אני יודע שזה שווה. עוד פעם, השאלה באיזה רמה. לא, אני מנסה להגיד לך, אני מנסה לתת לך מסר אחר. אני מנסה לך מסר אחר, שכשקופץ לך שאלה, האם זה ככה או ככה, אוטומטית תהמר שזה אותו דבר. כל פעם שקופץ רגע, אז זה ככה או ככה, מה עוד למדת שזה אותו דבר? כאילו, אני אוטומטית, אני נותן לך טיפ, אני נותן לך טיפ. אחר כך תבדוק, בסדר, אחר כך תבדוק, תראה שזה אותו דבר. אני אומר לך, אבל אוטומטית, שמישהו שואל אותי שאלה, אני אוטומטית, זה לא כל כך משנה מה הוא שאל. יש חוק שאומר שבסוף זה אותו דבר. יש חוק כזה, חוק. אם תבין אותו, ייפתח הרבה שאלות. עכשיו, אני מסביר לך, שאתה שואל אותי שאלה, זה כמעט לא משנה לי מה שאלת, אני רק שומע מה שאלת רק כדי להחליף את המילים על התשובה. אבל זו אותה תשובה. אתה אומר לי, זה ככה או ככה? אותו דבר. אני כאילו לא מתאמץ, אחי רגע, בוא נחשוב רגע, זה ככה או ככה? נגיד קודם בנושא הקודם שדיברנו, ושאלת אותי על הטוב והרע, רגע, אז הפוטנציאל הוא ככה או ככה? עכשיו, אני לא באמת יושב לבדוק את כל המקרים. אני יודע שיש חוק, שככה זה עובד. תבדוק, תראה שזה ככה. יש חוקים שהם מחויבים, יש חוק איך עובד העולם, בלי זה, אין זה, בלי זה, אין זה, זה מחויב, אפשרי, אין שום המוחלט, אין שום, יש חוקים מסוימים. עכשיו, שאתה שואל אותי שאלה כזאת, מאיפה אני יודע את התשובה? אני בודק מה החוק אומר הכללי, אני לוקח את השאלה שלך, אני בודק מה המהות שלה, כאילו אני מפשיט את הצורה שלה, הולך למהות, אני אומר, ואז אני נותן לך את התשובה חזרה, רק עם הלבוש של מה ששאלת. אבל אוטומטית, כשאתה שואל אותי אם זה ככה או ככה, עכשיו אם אתה שואל שאלה יחסית, אפשר להתחיל לחשוב, אם אתה שואל שאלה מוחלטת, רגע, בסוף זה ככה או ככה, בסוף זה אותו דבר, ובסוף גם אין הבדל בינים, אתה תהיה...